שלום לתלמידי איזי ווי. אז בשאלה הזאת אנחנו יכולים לראות שמבחינת האיזי זיהוי אנחנו בבעיות כלליות. זו בעיה מילולית שלא ניתן לזהות בעצם במסגרת האיזי זיהויים שלמדנו בקורס, ויש פה בעצם איזשהו נעלם. כלומר האיזי סיווג שלנו הוא בניית משוואה, כי שואלים אותנו בין כמה איציק היום. בואו נתחיל בעצם להשתמש בנתונים. יש לנו פה ארבעה נתונים שצריך להתייחס אליהם: איציק, יוסי, ובגלל שמדברים איתנו על עוד 15 שנים, איציק בעוד 15 שנים ויוסי בעוד 15 שנים. כדי לכתוב על איציק ויוסי אנחנו פשוט נשתמש באות הראשונה של השם. כלומר איציק יהיה I ויוסי יהיה Y. עכשיו אם איציק גדול פי 3 מיוסי, אני משתמש בעיקרון של לחזק את החלש. יש לי את איציק בצד אחד ואת יוסי בצד השני, וכדי לעשות סימן שווה אני צריך בעצם לחזק את יוסי פי 3. כלומר איציק שווה ל-I שווה ל-3Y. מה יקרה בעוד 15 שנים? 3Y ועוד 15 ו-Y ועוד 15. מספרים לנו שבעוד 15 שנים הגיל של יוסי, שבעוד 15 שנים יהיה Y ועוד 15, יהיה שווה לשני שליש מהגיל של איציק. הכפלתי את השני שליש בגיל של איציק, כי אומרים לי שזה שני שליש מגילו של איציק, ולכן כך נראית המשוואה. ועכשיו נעשה את התהליך האלגברי. שני שליש כפול 15, 2 כפול 15 לחלק ל-3 זה 10, ואחרי העברת אגפים y שווה ל-5. איזה תשובה להקיף? האם אחת היא התשובה הנכונה? לא, כי איציק גדול פי 3 מיוסי. זוכרים שבהתחלה אמרנו ש-i שווה ל-3y? זה אומר שאיציק היום בן 15. זהו, זה הפתרון, בניית רשימת מקולת ועבודה עם הנתונים. אפשר כמובן גם לבחור בהצבת תשובות. כלומר, אם היינו בודקים את תשובה מספר 2, היינו רואים שאיציק בן 5, שאיציק בן 15, שיוסי בן 5, ושבעוד 15 שנים הם יהיו בני 20 ו-30, שזה אכן עומד בנתון השני, 20 זה שני שליש מ-30. תשובה מספר 15 היא תשובה שהגיוני להציב ראשון, כי בעצם אם איציק גדול פי 3 מיוסי, הגיוני קודם כל לעבוד עם תשובה שמתחלקת ב-3. אז גם ההצבה היא אופציה. שיהיה בהצלחה.